אם יבואו גרמנים, אני אגיד שאתם יהודים. ללך מפה, אני לא רוצה לראות אותך. תזית. אנחנו באו לאיזה בניין, אני יושב על הברכיים של אבא, אבל הבית הזה אוכל אוכל. אני רציתי מאוד לאכול. אבא ראה שאני רוצה לאכול, והוא אמר, אתה רוצה לחם? בין 3 שנים ו10 חודשים אני חשבתי, אבל אצל אבא אין לי, מאיפה הוא לקח את הלחם? אני אומר, לא, אבא, אני לא רוצה לחם. אבא שלי, הוא נסע לפולוצק, בית שלנו נשרף, שאבא יחד עם אחים שלי רצו לברוח מפולוצק, והם רצו באיזה מקום ללון. באנו בכפר, ואצל אבא היה בן אדם שהוא הכיר אותו, והוא אמר, אפשר שאני אעבור את הלילה פה? הוא אמר, אתה יכול לעבור את הלילה פה, אבל אם יבואו גרמנים, אני אגיד שאתם יהודים. ללך מפה, אני לא רוצה לראות אותך. הרגשתי שאני יהודי. לא נתנו לי לשכוח את זה, שאתה יהודי, תזית. מה שיכולים לעשות יהודים, אף עם לא יכול לעשות את זה.